שלום לכם, זמן כנסת, תודה שהצטרפתם, יש לנו תוכנית פוליטית עמוסה היום. דני אטומי ידיע איתנו ראש המוסד לשעבר, והיום עומד בראש מפלגה חדשה, גם חבר הכנסת יזהר שי, השר לשעבר, נשאל אותו גם על ענייני היועמ"ש, הדיון הער שמתקיים בעניין של כניסות מחוץ לארץ, אם היה חיוב בבדיקה, ואם זה היה באמת משהו שהיועץ המשפטי נטרל, או הממשלה נטרלה. נבדוק את כל הדברים האלה, גם נעסוק בדרום תל אביב, ונעקוב אחרי מה שקורה עם פעילי דרום תל אביב, ספק התנכלות של מערכות אכיפת החוק, נשאל אותם, נגיד קודם כל שלום לעורך הדין יותן דובוב. מה נשמע? אהלן, אהלן. אז שהשקיעו מסכות של ערוץ 20, מסתבר שעוברים לערוץ 14. תתחיל בברכה, אוקיי. אני אוהבת את זה, תתחיל בברכה. כן, אז יאללה, קודם כל מברוק לערוץ 20, שזכה לפני רגעים מספר. לא רגעים? ממש לפני כמה ימים. פורסם היום. במכרז שעוברים מאפיק 20 לאפיק 14, אז תהיו בשלט, כבר תדעו, הצופים הבית, שעוד את זה מ-20 ל-14. רק נגיד שזה יקרה בחודשים הקרובים, שלא יעברו עכשיו. כן, אבל עד שביטבו כבר את כל ה... יבוא, אתה... מאחורה. אתה עוקץ אותנו עכשיו, אתה אל תזה. יבוא, הכל יסתדר, הכל יהיה בסדר. אז קודם כל מברוק. תודה. וזה כבר התחלה טובה ככה, שזה ערוץ הזה נמצא יחד עם כל שאר. צריך להגיד, התחרנו במכרז, זכינו. בחרו ובהערכה והכל. טוב, מה קורה? תגיד. אני בסדר, תמיד קמתי קצת מבואס הבוקר. ראיתי בתי כנסת שממש קרובים אליי, לאיפה שאני עובד, פתח תקווה. הם נשרפו, נבזזו ונשרפו ממש באמצע הלילה. באמת? כן, תמונות מאוד מאוד קשות, מאוד לא קלות, של בתי כנסת שרופים, של לא שרופים, זכה, אלא ספרי תורה לרצפה. שמה עומד מאחורי זה? לא יודעים, כנראה פורצים שלקחו כסף ותכשיט כלי כסף וכל מיני דברים כאלה, אבל גם היחס בכנסת, במיוחד שבכנסת סגור כל תקופת הקורונה, זה קצת מזכיר לנו פרעות. כן, כן, תמונות, כן, ברור. כן, לא בדיוק כיף. ואת האמת, כל יום, אני בדיוק מזכרתי בדרך פה שכל יום ה-18 לחודש, הייתי קונה פלאפל בשביל דוגו, מבצע דוגו, את יודעת מה זה? בטח! אז זה יום ה-18 לחודש. וזה היום יום הולדת של דוגו, והגיע הזמן להגיד לו את מזל טוב. מזל טוב. דוד לייטנר בעצם, שהוא ניצול שואה מאושוויץ, ובעצם הניצחון שלו כל שנה לאכול עם כל הנכדים שלו וכל האנשים, בעצם פלאפל, וזה הפך להיות מבצע נורא גדול, מבצע דוגו, שאוכלים בעצם פלאפל ב-18 לחודש. היום אנחנו גם, יש סגר, זאת אומרת שאין פלאפל, הוא לא יכול לפגוש את הנכדים שלו. יש טייקאווי. יש טייקאווי, ומי שרוצה יכול להכין בבית, שנה שעברה יכול לא טייקאווי, משלוחים צריך להגיד. שלא יגידו שאנחנו מודדים פה הפרות. משלוחים. כן, משלוחים. אז זהו, זה היום קודם כל אפשר להגיד לו גם מזל טוב. יפה שזכרת, איזה יופי. זכרתי, מבדך. טוב, בפוליטיקה, בכל זאת, נתחיל עם הבית היהודי. מחר הבחירות בעצם ליושב ראש הבית היהודי, שמתמודדים ניר אורבך וחגית משה מהצד השני. איתי גרנק שהיה במועד השלישי, היה פה אתמול. שהיה פה אתמול, והבוקר הודיע פרישה. כן, פרש וחבר חגית משה. גם, איתי. את האמת, זה מאבק, אני מודה, אני גם בתוך הבחירות האלה מעורב, והכל בתפקידי כיושב ראש הצעירים של הבית היהודי, אבל זה יותר בחירות בין, נקרא, המנגנון הישן, למנגנון הישן-ישן. אבל יונתן, צריך להגיד שבחירות קריטיות, בגלל, זאת אומרת, זה מצחיק, כי מדובר פה ב... בואו, פריימריז שלא היו מעניינים את כולנו ביום רגיל. את רובנו. אבל את רובנו. אבל פתאום זה הפך להיות הנושא הכי חם על שולחן. נכון, כי מה שקורה, אם ניר אורבך זוכה בפריימריז האלה, אז הוא כנראה ילך עם בנט, ואז לבנט יהיה את הכוח, מה שנקרא, של הצינות הדתית, תהיה לו את הבסיס הזה. ואם חגית משה תזכה, ככל הנראה, אנחנו לא יודעים, אבל יותר סיכוי שתתחבר לסמוטריץ'. ואז זה ככה יגרום לכל... תקשיב, הפריימריז האלה שהם לא מאוד משמעותיים בדרך כלל, יכולים להשפיע על כל מחנה הימין. מסתבר שה-0.4 בסקרים שווים הרבה יותר בשטח מאשר אנחנו חושבים על זה. תשמעי, אני רואה כאן המון המון אנשים שמעורבים בתוך זה, מראש הממשלה, דרך נפתלי בנט, דרך כולם, בצאי סמוטריץ'. מסתבר שלא קורונה לא מעניין, מסתבר שיש דברים שכן מעניינים. כן, פוליטיקה זה הכי חשוב. אני מקווה מאוד שמחר הטוב ביותר ייקח. בפוליטיקה הדברים האלה הכי חשובים, צריך להגיד. זה איך להרכיב את הפאזל. הגיע הזמן גם שהימין יפסיק לבזז את הקולות שלו. תקשיב, בוא נדבר ליועץ המשפטי לממשלה ועל מה שקורה היום. לא דיברנו עליו. לא, לא, כי זה קריטי, כי בעצם יש טענות עכשיו למה השמיים לא נסגרו. ראיתי שגם, לא רק זה, למה השמיים לא מכריחים את מי שנכנס לארץ תושבי המדינה, כי מי שלא תושב המדינה, כי לכאורה אין איתו בעיה, אבל תושבי המדינה שנכנסים לארץ, למה לא עושים את הבדיקות? ראיתי שימינה תוקפים את הממשלה, קוראים לפיתוריה של השרה רגב, ועכשיו התחיל כזה משחק האשמות. אממה, היועץ המשפטי היום הוציא הודעה שזה לא נכון שהוא התבקש, ורק בשבוע האחרון בכלל הבקשה הזו עלתה. אנחנו נשמיע דברים בהמשך התוכנית שקצת מפריחים את האמירה הזאת,
ויהיה לנו אייטם גם בעניין הזה. שמחה רוטמן יהיה איתנו, שזה כאילו מוזר שהיועץ המשפטי אומר דברים שלא מתכתבים עם המציאות. אבל בסופו של דבר, אני, ברגע שזה פורסם, אמרתי, אני זוכרת שרים שדיברו על זה בוודאות, בוודאות. שמה? שכבר במשך כמה חודשים עוסקים בנושא הזה, שהיועץ המשפטי לא מאפשר לבדוק אנשים, בדיקות, בעצם הוא לא יכול להכריח אזרח, אני אסביר לך רגע, הוא לא יכול להכריח אזרח לבצע בדיקות. זה העניין, הם אומרים, זה החוק, זה החוק. הוא יכול אבל לא לתת לאזרח להיכנס פנימה. על מה צוד, יש חוקי, כמו שאני לא יכול להיכנס לארץ עם סמים, אני לא יכול להיכנס לארץ, זה בדיקת קורונה, אתה רוצה להביא לי בדיקה. עכשיו שוב... עכשיו זה מוזר מאוד שזה עד עכשיו היה אפשר, נתב"ג היה פתוח, כל דכפין להיכנס ברצל. כן, ושוב, בסופו של דבר האחריות המרכזית היא על השרים ועל ראש הממשלה. אי אפשר לקחת את זה, אי אפשר להגיד יועץ משפטי כל הזמן. מצד שני, אנחנו צריכים להסתכל פה, כל אנחנו מורים סמכות בלי אחריות, אנחנו צריכים באמת להסתכל על האנשים האלה, גם דיברנו על רם שפע שהפך את ההחלטה של, של הממשלה בעניין החינוך וכו'. צריך להסתכל על האנשים האלה, מה תפקידם, מה הם עושים, ואיך זה משפיע על החיים של כולנו. נכון, עדיין, אני חושב שגם מה שמעתי, אם הסמכות מגיעה אחריות, זה מאוד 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 נכון, כי אנחנו מסתכלים פה באיזשהו מקום ש... הנתב"ג, שהוא שער הכניסה המרכזי לישראל, היחיד אגב, אנחנו מדינת ERA, ולא הגיוני שהוא פתוח באמת, ולא, באמת, כמו שאנחנו, המשטרה יודעת למנוע טוב מאוד תנועה בכבישים, ככה מצפים לפחות משרד התחבורה, מי שאחראי החיים שלנו, אני לא יודע מה, משטרה, רשות הגבולות, ביקורת, לא משנה מה, שימנעו את הכניסה של אנשים, כי אנחנו רואים שאנחנו נמצאים כמה, עוד מעט עדיין נשארים ב-9,000 נדבקים ליום, והמספר הזה לא יורד, ואנחנו הולכים להישאר בסדר. ועברנו את ה-4,000 נפטרים, צריך לומר. בוא נראה דברים שאמר היום השר לשעבר, זאב אלקין. עוד רגע, אנחנו נראה אותם. זאב אלקין מתראה לנו ברדיו 90 FM, והוא מדבר על הליכוד. מה שאתה יודע... שמה? יש לנו את הדברים? אוקיי, מי היה לנו את הדברים? זה מעניין, כי זה מתכתב עם דברים שכבר נאמרו, ומיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, הציע איזושהי הודעה שיש פה ניחוח של גזענות בדברים של אלקין, ואנחנו, אתה יודע... מי, המערכת הפוליטית שם מתחיימת, כרגע כולם מתחיימים די על הגזרה, אתה יודע, יושבים כאילו, וכרגע מתחיימים לקראת בקווים, לקראת זה שיתחילו להתניע לדעתי את כל מערכת הבחירות, עד אמצע פברואר אנחנו מתחילים כל הסיפור הזה, עד אז זה סתם כל מיני טיקים, טריקים והכל, ויש לנו, עוד מעט אנחנו גם נוכל לראות מה שאלקין אמר, זה משהו שהוא סופר חשוב, כי... אנחנו מסתכלים על בכלל כל המערכת בחירות שאנחנו, מתי הגשת רשמות? ברביעי לשני, נכון? רביעי, כן. יפה, הרביעי לשני, עד אז, אנחנו נראה הרבה ייחודים, לדעתי, די מפתיעים, אגב. את יודעת, גם בימין אני מקווה מאוד שגם בשמאל, כי אם הוא לא רוצה לבזבז את כל הקולות שלו, שתי מדי, את יודעת, מפלגות בשמאל, עופר שלח, עופר, לא יודע מה... תשמע, איזר שי הייתנו בהמשך, נשאל אותו על זה, יש לו, גם שמעתי דברים מעניינים, בוא נראה את הדברים של עטילה. איזר עם בוגי עכשיו. טוב, כותב ככה, זאב אלקין מתראיין היום אצל עטילה שומפלבי, יש מעבר של ליכודניקים אלינו, אומר אלקין, רואים את זה במספרים, יש כל יום אנשי ליכוד שבאים לתקווה חדשה. הקמנו רשימה שתחזור לימי בגין ושמיר, ובלי פולחן אישיות. פחות אסנת מרק ומיקי זוהר, בוא נגיד ככה. מה זה אסנת מרק ומיקי זוהר? מה זה? רגע, אני רוצה להראות לך עוד דבר. כן. דברים שכותב יוסי ורטר לפני כמעט חודש. בוא נראה את הדברים. תוכניתו של שר, הנה, דצמבר 20, כן. תוכניתו של שר, אם כן, היא להקים ליכוד בית. בלי תופעות כאמסלם, רגב, אוחנה, זוהר, קרי ומרק. תופעות, כן? ליכוד כמו זה שחלם עליו נפתלי בנט. מי יודע, אולי בשלב מסוים אחדות המטרה הזאת תקרום לשניים לשלב כוחות, טוב, זה לדעתי כבר לא יקרה, לפני או אחרי הבחירות, דברים שכותב יוסי ורטר לפני חודש. עכשיו, למה אני מראה את זה? תמיד אני אומרת, אתה רוצה, יש פוליטיקאים, בוא, אנחנו יודעים איך תקשורת ופוליטיקה עובדת, ולא שיש לי בעיות עם תדרוכים ומקורות והכל סבבה. אבל יש משהו שנקרא עיתונאים, שאתה ממש מרגיש את הפוליטיקאים מדברים מגרונם. זו התחושה שמתקבלת. את חושבת שגדעון סער... ולפני חודש... מדורך ידי גדעון סער? אם זה מה שאני חושבת, אם זו הערכה שלי, התשובה היא כן. באמת? יוסי ורטר מהארץ, בוא נגיד זה ככה. מהארץ? הוא בעיקר שם באזורים שאני קורא אותו כל שבוע, הוא באזורים של מרץ, של כל... אני מזמינה אותך לקרוא את יוסי ורטר של סוף השבוע האחרון פעם נוספת, ולהגיד לי אם לא מופיעות שם דעותיהם של בנט ושקד פרוסים לכל. ואותו דבר, גדעון סער. עכשיו שים לב, שים הקדמון, ביום שישי האחרון, אומרת על דני דיין, דני דיין נמצא בלב הקונסנזוס הישראלי. לא, דובוב, דני דיין נמצא...
כן, אני חושבת ש... אני חושבת... אדם היה קונסול ישראל בניו יורק. אני חושבת בערכה שלי. כן. ואגב, זה דברים שגם אמרתי את זה לחברי כנסת מימינה, זאת אומרת, אני לא זה. שאני רואה תדרוכים של גדעון סער ובנט, כן, בערכה שלי, ושוב, אין עם זה בעיה באופן עקרוני, תעשו מה שאתם רוצים, אבל אולי כדאי שהציבור ידע, כן, מופיעים תדרוכים של בנט וסער אצל יוסי ורטר בארץ ואצל סימה קדמון בידיעות. אז אני לא יודע את מי הליכוד מתדרך, כי בסופו של דבר כולם מתדרכים את כולם וכולם מדברים עם כולם. אמת. נכון? בואו נשים את הדברים על השולחן. אמת, אמת. וכשיוסי ורטר אומר משהו אחד, ואני רוצה שאני אתייחס דווקא לאמירה של זאב אלקין, מה שאומר שם, ובכלל גם יוסי... אני לא אוהב את זה שמתחילים לדבר על, נקרא איזה עדות ופוליטיקאים. אבל זה קיים. להתחיל לספור ראשים מי העדה המרוקאית ומי העדה הגרוזין ומי העדה הזאת. כי עם כל הכבוד, אני חושב שזה לא ראוי גם מצד אחד, מצד שני גם, הוא לא נראה להתכוון דווקא לעדות שלהם, אלא יותר, והוא לא תדרך אותי, מודה, אוקיי? אבל יותר דווקא אולי לסגנון התבטאות הפוליטי שלהם. אוקיי. יכול להיות. מקבלת את האמירה. אגב, אין לי שוב, אין לי שבהם תדרוכים ומקורות, כך עובדת תקשורת ופוליטיקה, בסדר? אנחנו מדברים עם כולם והכל בסדר. אתה יודע, אבל... אוקיי, אני אתייחס לזה. אני גם חושבת שזה עדתי. אני חושבת שכשכותבים תופעות כמו ושמים שמות רק של מזרחים וזה, אז ועכשיו יגידו לי, אצל גדעון סער יש את שאשא ביטון. יופי, בסדר. אבל יש שם את כל התארנים מימין. זה התקווה החדשה הלבנה, ככה זה מרגיש לי. עכשיו, בעניין הזה אני רוצה להגיד לך עוד דבר. כשאני מראיינת את חברי ימינה, ואני אומרת ספציפית ימינה, כי יצא לי לשאול אותם על העניין הזה, ואני רואה אצל יוסי ורטר אמירה אחת. ובגלי ישראל וערוץ 20 אומרים לי משהו אחר. אז תשמע, אז אני שואלת את השאלות, אז אני אומרת, רגע, חבר'ה, מה, אתם חושבים שאנחנו לא יודעים לקרוא, מה אנחנו... עכשיו, אני רוצה שיח ענייני. אתם אומרים לי פה משהו ואתם אומרים אצלו משהו אחר, זה בעייתי, אל תזגזגו. תגידו את העמדות שלכם כפי שהם, נתווכח עליהם, נסכים, לא נסכים, הכל בסדר, אבל תחשפו לציבור את העמדות שלכם. אני חושב שכל השיח הפוליטי, אגב, בתוך, נקרא את זה לדעת, המערכת הפוליטית בכללי, הפכה להיות איזה סוג של... כן ביבי, לא ביבי כבר יותר מדי זמן. זאת אומרת, אין באמת שיח עמדות כמו שצריך. השיח עמדות זו כזה, רגע, עזוב אותך כלכלה, מדינה, מערכת בריאות, לא. אתה בעד ביבי או נגד ביבי? ודאי, אני באמת אומר שכל, הנה, יש הזדמנות עכשיו באמת נהדרת לכל המפלגות, לצאת שנייה מהשיח הזה, ובואו תגידו, מה אתם באמת מציעות? המצע הזה חייב להיות משהו שהוא חשוף וגלוי, וגם, אני לא מצפה משהו שהוא מקובע מדי, אבל כן, תיתנו לנו משהו שהוא מעבר. כי אני מרגיש שכל השיח הפוליטי כבר, אנחנו נשאר ככה לבחירות חמישיות ושישיות, אם כל אחד יצביע כן ביבי, לא ביבי. די, צום הבן אדם. יהיה סיבוב חמישי? לדעתי כן. וואי, אני גם אמרתי שכן, אבל עכשיו אני רואה שדברים קצת מצטיירים אחרת. אולי... מה מצטייר אחרת? לדעתי, הסיפור עם החיסונים מאוד משפיע על הציבור, ואנחנו עדיין לא רואים את זה בסקרים. הייחודים... משפיע על הציבור? משפיע לטובת הליכוד. השמאל, הייחודים בשמאל. שאני לא חושבת שתהיה מפלגה, אני חושבת שיהיו כמה מפלגות בשמאל. מכחול לבן יש עתיד, כל החבורה הזאת, בוגי וכו', יהיו כמה, זה לא יהיה אחד, אבל זה עדיין ישפיע על סער ובנט מבחינת המנדטים, זה ישבור את האיזון. סער ובנט יחו ביחד? לא. לא, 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 זה לדעתי, תראה, אולי אני טועה פה בגדול, אבל לדעתי זה לא על הפרק. הסיפור עם עוצמה יהודית מאוד קריטי מה יקרה בסוף, עם סמוטריץ' ילך איתם או לא, והבית היהודים, אתה רוצה להמר או שלא תנו לך בכלל? לא, מה אני מכניסה אותך? אני האימור שלי, מכניסה אותך לנישות האלה. נגוע בדבר, האימור שלי, נחת העבודה שלי, שברביעי השני, כולם ילכו ביחד, השאלה כמה מגעיל לי. כן, הדלת לא נטרקה? אני לא חושב שדעת נדרקה שם. בין ימין על סמוטריץ'. הדעתי האישית היא, אני לא משקף כאן אף אחד, שנראה לי כולם עכשיו לוקחים, משפרים עמדות לאחור, ואז מתחילים בעצם להגיע לשולחן המעשה ומתן, כשבצהל סמוטריץ' מאחורה ויגיד אחרי זה, חבר'ה, אני יש לי מפלגה שמה מאחורה, הציונות דתית והכל, בית יהודי הוא בית יהודי גם יגיד, חבר'ה, אנחנו לשון המוזניים, ונפתלי בנט יכול להיות שבשלב מסוים הוא יבוא ויגיד, חבר'ה, אנחנו בואו נלך ביחד, כדי למתק עצמנו שונה מגדעון סער ודברים כאלה. תשמע, זו הערכה שלי. אני רק מקווה באמת שמי שזוכר את מועד ב' ומועד ג' לכל הבחירות האחרונות, היה המון המון דם רע. אני באמת מקווה שהפעם יהיה פחות דם רע, כי לאנשים לא באמת מעניין המיקומים. יותר מעניין אותם שכולם יהיו באמת באותה רשימה, גם אם כל אחד ישמור על הזהות שלו שם. כן. ומה אתה אומר ככה זה... ראינו, אומרים לי פרסומות, טוב, כי אנחנו רוצים את דני אטום לשמוע. אנחנו רוצים לשמוע את דני אטום, ומיד הוא מתחבר אליהם. טוב, אז פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו עוברים מיד לדני אטום, ראש המוסד לשעבר, ויושב ראש מפלגת ותיקי ישראל, שלום. שלום, יערה. טוב, אז מה התוכניות? יש המון תוכניות.
כן. התוכנית העיקרית זה להמשיך ולצבור כוח, לאסוף עוד תומכים ופעילים, ולהמשיך במלאכת השכנוע. עד עכשיו זה הולך בסדר גמור, אנחנו פעילים בעיקר במדיה הדיגיטלית, ברשתות החברתיות. אתם עושים שם עבודה טובה, לקחתם ככה, נכון? עם השם ותיקי ישראל, לקחתם משהו מאוד צעיר בשיווק הדיגיטלי שלכם. אמת, מכיוון שאנחנו רוצים לשנות את התדמית של ותיקי ישראל, ולהזכיר לכולם שגם ותיקים בני 75 או 60 ומעלה, הם עדיין צעירים ברוחם, בנפשם, הרבה מאוד מהם גם צעירים בגופם. אי אפשר ואסור להספיד אותם, מוקדם להספיד אותם. אז זה קהל היעד? זה קהל היעד שלכם? קהל היעד שלנו זה כל עם ישראל. גם אותם ותיקים שלהם אנחנו רוצים לדאוג, אבל גם הילדים שלהם והנכדים שלהם, שבעתיד חלקם הרחוק יותר, חלקם הקרוב יותר, יהיו גם כן ותיקים. טוב, אבל השאלה המתבקשת היא בעל הסקאלה של ימין ושמאל, איפה אתם עומדים? זה נראה לי שאלה שהיא מחייבת מציאות. אנחנו עומדים ממש באמצע, מכיוון שאזרחים ותיקים ונכים, שגם בהם אנחנו מתכוונים לטפל, יש גם בימין וגם בשמאל, אם בכלל ההגדרות האלה עדיין רלוונטיות. אוקיי, אז בוא נלך על סקאלה אחרת. רגע, בוא נלך על סקאלה אחרת, כן ביבי ולא ביבי, איפה אתם עומדים? אנחנו לא במשחק הזה של כן ביבי, לא ביבי. אתם תשבו עם נתניהו במידה וזה יתאפשר. לא, תקף, לאט, לא יתחמק. אוקיי. אני לא הקמתי את המפלגה הזאת בגלל כן ביבי, לא ביבי. אנחנו הקמנו את המפלגה הזאת במטרה לדאוג לאזרחים הוותיקים. אבל אני יודע לומר לך שבמידה וייווצר מצב, ואני צריך לשבת עם כל מפלגה, איזושהי מפלגה, נשב עם כל מפלגה בתנאי אחד. כן. שראשה לא יהיה מואשם בפלילים. אוקיי. אז זה לא ביבי. אז זה לא ביבי, ברור. לא, אני לא אמרתי לכם, המפלגה, אני אסביר לכם גם למה. כן. יש לזה שלוש סיבות, או שתי סיבות בעצם. הסיבה האחת, אני הייתי בסביבת ראש ממשלה יותר מאשר יום, יותר מאשר שנה, יותר מאשר מספר שנים. אפילו קלינטון אמר לרבין, זיכרונו לברכה, שהתפקיד של ראש ממשלת ישראל זה התפקיד הקשה ביותר, המורכב ביותר, המסובך ביותר, שבן אנוש לוקח על עצמו. וזה מה שביבי לקח על עצמו. ביבי לא יוכל לנהל מדינה כאשר שלושה ימים מתוך שבוע הוא יצטרך לבלות במרכאות כפולות ומכובלות בבית המשפט. טוב, זה הציבור כאשר החליט. כאשר דעתו נוגדת גם לנושאים משפטיים. ובנוסף לזה, ראש ממשלה צריך להיות דוגמה ומופת לכל אחת ואחד מאיתנו. לדעתי, נאשם בפלילים, הוא לא טוב, דוגמה. טוב, אבל זה הציבור מוכן. יחליט, זה הציבור יחליט, ובדמוקרטיה הזאת הציבור באמת קובע, ואתה יודע, נכון? ובסקרים אנחנו לא רואים שמצבכם מיטיב. ואם הייתי אומר לך שאנחנו תומכים בביבי, היית אומרת... לא, אני מדברת על הסקרים, תשמע. גם אנשים אחרים בסקרים לא מיטיבים, גם מימין, זה לא קשור לנתניהו. לספר לך משהו על סקרים? כן. אז את זוכרת בוודאי שלפני לא הרבה שנים, ב-2006, פרצה לפסע פתאום, ביום אחד, מפלגת גמלאים. נכון. בראשותו של רפי איתן, שנכנסה לכנסת עם 7 מנדטים. נכון. כאשר שבוע לפני זה, יומיים לפני זה, ויום לפני זה, הסקרים ניבאו לאותה מפלגה 0 מנדטים. זה קרה גם לבנט. אבל שהסקרים ליבאו לו דו ספרתי, ובסופו של דבר הוא לא עבר... גם פייגלין, גם פייגלין. אבל דני, זה היה סביב איזושהי אטמוספירה מסוימת, אוקיי, הקריסה של קדימה, ובגלל זה בעצם אנשים חיפשו סוג של הצבעת מחאה. אז מי שנצביע ותיקי ישראל, אתה אומר להם שזה גם סוג של מחאה? אני חושב שאנחנו יכולים לקלוט לא מעט כאלה שיצביעו הצבעת מחאה, תראה את הדמיון העצום. הדור הצעיר יותר אז, והדור הצעיר יותר היום, נמצאים בתסכול גדול. היום אפילו בתסכול עוד יותר גדול, ובייאוש גדול עוד יותר, כתוצאה ממגפת הקורונה. כן. הדבר השני, אז התרסקה מפלגה גדולה, קדימה, נכון? היום גם התרסקה מפלגה גדולה, כחול לבן. ולכן, אני רק אומר, ותיקי ישראל... לדעתי, יש קווי דמיון... יוצאי דופן,
בין שתי התקופות, אני רוצה לקבל כל קול. דני, אתם הולכים לייחודים? זה חשוב לנו להבין, אתם הולכים לייחודים? אנחנו לא מדברים בינתיים על ייחודים. אוקיי. מכיוון שיש עוד שבועיים עד להסדרת הרשימות והעברת הרשימות. נכון. תגיד, מבחינה... רגע, אנחנו רוצים ככה זה. מבחינה אידיאולוגית, איפה אתם עומדים? בוא נשאל ככה, החלת ריבונות ביהודה ושומרון? אנחנו לא עוסקים בזה. תראי, אני כל חיי עסקתי בנושאים האלה. כתבתי על זה, התראיינתי על זה, השתתפתי בכל שיחות השלום שהיו בינינו לבין כל הגורמים שמסביב, ואני לא מדבר על זה היום. אני לא מדבר על זה היום מכיוון שהיום אלה לא הבעיות הבוערות שאותן צריך לפתור בעדיפות ראשונה. לא נשקפת לנו סכנה קיומית מבחוץ, אבל כן נשקפת לנו סכנה, יכול להיות קיומית, מהתפרקות החברה הישראלית, מהמצב שבו עוד שנים ארוכות תצטרכנה לעבור עד שאנשים יצליחו להתאושש מהמכה הכלכלית. טוב, שאלה לסיום. שאלה אחרונה, פשוט בתיקי ישראל, עברתי על הרשימה שלכם, יש לכם באמת נתן דטנר, פרופסור אסא כשר, העיתונאי פרלי שחר, פרופסור רבקה לזובסקי וכולי. זה נראה שכולם מגיעים די מאותו מיליה ואזור מגורים ועדה. קודם כל, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל... אולי בתיקי ישראל כולם. הגברת, אבל הגברת פרלי שחר היא בת עדות המזרח. אז... זה פחות או יותר נותן לנו צביון אחר מהצביון שאתה מציג, וחוץ מזה חכו לשמות הבאים ותראו שאנחנו חולטים את עיקר הנציגויות מהשכבות השונות באוכלוסייה. דני יתום, ראש המוסד לשעבר, יושב ראש מפלגת ותיקי ישראל, אנחנו רואים עכשיו גם את הסרטון שהוצאתם היום על המסך, אתם צוחקים על השלוש מילים שכולם משתמשים בהם, סרטון, אמרתי לך, בדיגיטל, אתם עושים עבודה מעולה, תודה, נמשיך להתעדכן, תודה רבה. תודה לכם. זה על הניגודיות של הדור שלהם, והם עושים את זה יפה. טוב, אבל אנחנו חייבים לצרף אלינו לשיחה את חבר הכנסת יזהר שי, שר המדע והטכנולוגיה לשעבר. שלום, ערב טוב. צריך להגיד היום תלם בעבר כחול לבן. מה שלומך בימים אלה? שלומי טוב, תודה. אתה יודע, אנחנו רואים ככה בכל זאת מה שקורה בשמאל, המצב לא מזהיר. דני, אתה אמר לי שזה בגלל שזה לא נתניהו, לא, זה לא קשור. הסקרים פשוט לא מחמיאים גם לכם, למפלגה של יעלון, וגם לנוספים. קודם כל אני אתקן אותך לגבי המיקום. אנחנו בגוש הליברלי-דמוקרטי של מדינת ישראל, ואם את מתעקשת לחשוב על ימין ושמאל, אנחנו במרכז המפה הפוליטית. אוקיי. זה נכון שהגוש הזה כרגע נראה עם יותר מדי מפלגות ועם פחות מדי גושים מאחדים. אני יכול להבטיח לך ששבועיים וחצי מהיום, בימי הגשת הרשימות לכנסת, ה-24, המועמדים, הגוש הזה ייראה כגוש שמציג כ-3 מפלגות, בדיוק כמו שגוש הימין מציג היום 3 ואולי 4 מפלגות. גוש המרכז או גוש השמאל? אתה מתכוון. גוש הליברלי-דמוקרטי של מדינת ישראל תהיה כאן, מן הסתם, מפלגת שמאל, מאופיינת על ידי שמאל מדיני, כמו שבימינו יש אולי ימין מדיני כזה או אחר, אבל אני חושב שמה שאתם תראו פה זה התכנסות. אנחנו הבטחנו ואנחנו מבטיחים שוב ושוב, שאצלנו לא ילך איבוד אף קול אצלנו, זה ככל שמה שאפשר להבטיח לגבי תלם, אבל אנחנו עובדים גם עם המובילים והמנהיגים של כל המפלגות האחרות, יש פה מספיק אחריות ומספיק תחושת שליחות כדי לוודא שהאגו יעמוד בצד, המפלגות יוודאו את הייחודים הרצויים כדי שאף קול בגוש הזה לא ילך לאיבוד. אז אתה אומר פה דבר מעניין. כרגע שלל המפלגות, עכשיו משהו כמו 8 מפלגות שקיימות, הולכות להפוך ל3. כך אני מעריך, כך אני שומע, וניתן להסתכל על זה לפי הדיונים השונים שקיימים פה. במרץ 2020, הגוש הזה ייצר 62 מנדטים שרצו להחליף את ראש הממשלה נתניהו ואת סדר היום שלו, בסדר יום ליברלי דמוקרטי. ביחד עם הרשימה המשותפת 62. אותם 62 מנדטים עדיין קיימים באלקטורט הישראלי, וצריך מעניין. לוודא שהם... מעניין, אבל איפה 62? אז רגע, מעניין, אבל 62 הרשימה המשותפת, אתם תשבו עם הרשימה המשותפת? לא צריך לשבת עם הרשימה המשותפת, צריך לעשות את מה שאפשר לעשות במובן של חיבורים פוליטיים, בדיוק כמו
ראש הממשלה נתניהו חבר עם חלק מהרשימה המשותפת בחודשיים האחרונים כדי לממש אג'נדה פוליטית. הוא הקים איתה ממשלה? גם אנחנו נעשה את זה. אוקיי, ראש הממשלה לא הקים איתה ממשלה, אז אני שואלת, מפלגתו של בוגי יעלון תקים ממשלה בתמיכת המשותפת? זה מעניין. אני לא יודע אם יהיה צורך, אבל אם יהיה צורך לבנות מבנים פוליטיים וחיבורים כדי לאפשר את החלפת ראש הממשלה, בדיוק כמו שהוא חבר עם חבר הכנסת מנסור עבאס ועם המפלגה שלו, למען אינטרסים פוליטיים כאלה ואחרים, כדי להבטיח את ממשלתו, אנחנו נעשה את מה שצריך, בדיוק כמו שראש הממשלה פונה עכשיו ל-22% מאוכלוסיית ישראל, וסוף סוף שם את הגזענות בצד ואת הסיסמאות של ביבי או טיבי, אני מקווה שהוא זרק אותם לבלי שוב. תראה, לראות את אזרחי... שנייה, אני חייבת להבין. אם צריך, אנחנו נחבור עם מי שצריך כדי לייצר את המבנים הפוליטיים. זה ברור. לראות את החברה הערבית בישראל כמי שמייצג אותה בלעדית, זו הרשימה המשותפת, אני חושבת ש... אני לא יודעת אם זה הדבר הכי נכון לעשות, אבל בוא נשאל ככה. חלק מאנשי הרשימה המשותפת הם תומכי טרור. זה לא מעיד על כלל החברה הישראלית, סליחה, כלל החברה הערבית במדינת ישראל, חלילה. אתה חושב שזה באמת מבחינתכם, אתה תעשה דבר כזה, אתם תשבו בממשלה שנתמכת על ידי אנשים שהם תומכים ממש בטרור, במחבלים, במשפחות מחבלים? יערה, אני חושב שהשיח הזה הוא כבר מחוץ לגבולות המפה, אחרי שראש הממשלה בעצמו עשה את מה שהוא עשה, וחבר אל אותה רשימה כדי לממש אינטרסים פוליטיים. אני לא נכנס למשחק הזה מחדש. אני שמח דרך אגב, אני מברך את נתניהו שסוף סוף הוא שם את הגזענות בצד. האמת שנתניהו לא רלוונטי במקרה הזה, אני שואלת לגביכם. אז אותו דבר, אני חושב שלקרוא לנו נתמכי כאלה ואחרים זה פשוט מגוחך. אנחנו נעשה את מה שצריך לצורך חבירות פוליטיות כדי להחליף את נתניהו, ואם בעבר, גם בעבר הרי אמרנו בסופו של דבר שזה לגיטימי וניסינו לעשות מבנים והיו כאלה שמנעו אותם, אבל בוגי יעלון בטוח אמר שלצורך מימוש אג'נדה פוליטית ולצורך מימוש הסכם והסדר פוליטי, אנחנו גם נעזר בחלק מהרשימה המשותפת, בדיוק כמו שראש הממשלה עשה את זה, גם אנחנו נעשה את זה. איזה שאלה אליך, דיברת מקודם על מפלגת גוש, ליברלי, דמוקרטי, נכון? זה נשמע כמו מכבסת מילים למפלגת עוד רק לא ביבי, כאילו עוד מפלגה אחת כזאת, למה כבר לפות זמנים יפות? מה שאתה אומר, תכלס, זה אנחנו נעשה הכל כדי להוריד אותו מהשלטון, לא משנה איך נגיד את זה. אנחנו מקדמים פה תוכנית שמסתכלת על העתיד של מדינת ישראל ב-30-40 שנים הקרובות, היא מתחילה בתוכנית ב-10 שנים, היא כוללת את כל תחומי החיים במדינת ישראל, החל ממדיני ביטחוני, להמשך בכלכלי חברתי, הקורונה והבריאות עכשיו הם על סדר היום והציבורי אחד, והם במוקד את תשומת הלב הציבורית, וטוב שכך, ויש לנו תוכנית כלכלית וחברתית שמלווה את ההתאוששות מהקורונה. בדרך לשם אנחנו צריכים להחליף את ראש ממשלת ישראל, זה תהליך דמוקרטי לגיטימי במדינה דמוקרטית, וכן, כן, אנחנו רוצים להזיז את נתניהו במקומו, לשים ראש ממשלה אחר באותו כיסא, ולהשיך הלאה. תגיד, אתה רואה מצב שאתם תשבו, אתה ספציפית תשב שוב עם ניסנקורן, עם בני גנץ, עם יאיר לפיד, כל האנשים שהיו פעם שותפים והיום הם כבר לא? אנחנו נשב בקואליציה שתיקח על עצמה את קווי היסוד של מדינת ישראל, כמו שאנחנו רוצים לראות אותה, מדינה בעלת סדר יום ליברלי, דמוקרטי, שמבטיח את אופייה היהודי הדמוקרטי של מדינת ישראל, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. יש מספיק שותפים שנמצאים כרגע, שותפים פוטנציאליים שרצים לכנסת הזו, והם כוללים די הרבה חברי הכנסת, חלקם מאופיינים באפיון המסורתי של ימין, חלקם באפיון המסורתי של מרכז לשמאל. תודה להם, מה שמאחד עכשיו את כולנו זה הכלכלה, החברה, היציאה מנושא הבריאות והמשבר. אתה תומך בערכת הסגר? אני צריך לראות את המספרים שיוצגו מחר בממשלת ישראל ואת דעת המומחים למען האמת, כי תמיד הסתמכתי בסופו של דבר על מה שאמרו המומחים, עבדתי עם צוות 19, צוות של מומחים, דרך אגב אף אחד מהם לא פוליטיקאי וגם לא תלוי פוליטי, זה צוות כן. שאני הקמתי כדי להתייעץ איתו, הדעות שלו וחוות הדעת שלו הובאו בחשבון מקבינט הקורונה, אם הצוות הזה ימליץ מחר להאריך את הסגר, אני כמובן... אתה מתגעגע לשבת בקבינט הקורונה? היית דמות משמעותית שם? אני כמובן מתגעגע לעשייה ולתרומה ולתחושת השליחות. אני מתכוון לעשות כל דבר שאזרחי ישראל יחליטו שאני צריך לעשות, ולהמשיך לתרום ככל שאני יכול למדינה שפויה, לממשלה שמתבססת על היכולות
של האזרחים שלה כדי לעשות למענם ולשרת אותם. בשביל זה הגעתי לכנסת ולממשלה, ואני בהחלט אשמח להמשיך לעשות את זה. יזהר שי, אתה זכית להערכה רבה בתפקוד שלך בעצם בתוך המערכת הפוליטית. למה אז מכל היצע המפלגות, כפי שאתה אומר, 8 מפלגות ויותר, דווקא הלכת מפלגת תלם של בוגי יעלון, שהסיכוי די גבוה שאנחנו לא נראה אותך בכנסת הבאה. חבר'ה, אל תספידו אותי כל כך מהר. תראו, אני סטארט-אפיסט. באתי מעולם של יזמות. כשאתה מתחיל סטארט-אפ, ואני התחלתי כמה וכמה כאלה, אתה כנגד כל הסיכויים, וכל מי שעומד מסביבך אומר, אל תעשה את זה, זה לא ראוי, זה לא נכון, התחרות תרמוס אותך, יש רבים וטובים ממך, ומי אתה בכלל? ככה זה מתחיל, והחדשות הטובות זה שאם אתה שם, הפכת ליזם. אז אני עכשיו פוליטיקאי בסטארט-אפ פוליטי, אנחנו מסתכלים על 10 השנים הקרובות, בוגי יעלון הוא מנהיג, בעל שיעור קומה שאני לא חושב שבמפה הפוליטית הנוכחית יש כאלה שיכולים להתחרות איתו. הלכתי איתו ואחריו, ואני פה הולך להיות יד ימינו כדי לבנות מפלגה לטווח ארוך. טוב. הולך להיות אקזיט מוזר. כן. בוא נשאל ככה, בדיון היום על היועץ המשפטי לממשלה, מי באמת עצר את הסיפור הזה של בדיקות, חיוב בבדיקות לאזרחי מדינת ישראל שנכנסים לארץ? מה אתה יכול לספר לנו? ישבת הרבה בקבינט הקורונה, אתה מכיר את הפרטים. כן, תראו, אני ישבתי בישיבות רבות מאוד, והרושם שלי היה, כיוון שהדרישה הזאת הייתה שוב ושוב, גם אני העליתי אותה וגם שרים אחרים, לבדוק אנשים בכניסה לארץ. אני אומר את זה בזהירות, כי שמעתי מה אומר היום היועץ המשפטי לממשלה. הרושם שלי היה שיש בעיות משפטיות שאי אפשר להתגבר עליהן, אי אפשר להכריח אזרחים ישראלים לעבור בדיקת קורונה. זה לא רק היה מדובר בשדה התעופה, אנחנו למשל חשבנו שהמורים וצוותי החינוך צריכים לנסות לחייב אותם, אולי בדקנו את זה, לחייב אותם לעבור בדיקות קורונה, ונאמר לנו שבשום אופן לא, אי אפשר להכריח אנשים שהם אזרחים ישראלים לעבור בדיקות. אם הייעוץ המשפטי לממשלה עכשיו גורס אחרת, אני חושב שצריך למצוא את המקומות שבהם, כן, אולי מורים לא, ואנשים שחוזרים מחוץ לארץ, כן, אולי עבודות חיוניות ודברים אחרים, אבל הרושם שאנחנו היינו חד משמעית בישיבות הממשלה הרבות והקבינט, הוא שאי אפשר להכריח אף אחד שהוא אזרח ישראלי לבוא בדיקת קורונה. החלופה להכריח מישהו הייתה לשים אותו בבידוד. ולכן הפתרון שנתנו כדי לטפל בבעיה הזו של אנשים שבאים מחול, אם אדם לא רוצה לעבור בדיקת קורונה וסיבותיו אימו, הוא פשוט הולך לבידוד. כן. לפעמים זה בידוד על חשבון המדינה, במקרים קיצוניים שבהם הוא מגיע מארצות של הווריאנט האנגלי או הדרום אפריקאי, ולפעמים אם יש לו התנאים לכך בידוד בבית, אבל בכל מקרה, אם לא עשית בדיקת קורונה, חייב בידוד. תראה, חלק מתגובת משרד המשפטים הרשמית היום, נאמר, הנושא עליו התבקש לראשונה רק במהלך השבוע שעבר, אני מצטטת. אין לי מה להגיד על זה, צריך לשאול את משרד המשפטים, אני יכול להעיד שנושא החיוב, הנושא הזה של הדרישה לחייב אנשים שחוזרים מחול, וגם בעלי מקצועות שונים בישראל, שוב, מקצועות חינוכיים, כוחות הביטחון, אנשים במקצועות כאלה ואחרים. כן. הנושא הזה עלה שוב ושוב, הרושם שלי, יכול להיות שלא הבנתי טוב, היה שחד משמעית יש בעיות משפטיות שקשה להתגבר עליהן, ולכן... ממי הרושם הזה הגיע? הדיונים שבהם אני הייתי נוכח, אני הבנתי את זה מהיועץ המשפטי לממשלה, ומהמשנה ליועץ המשפטי, הבנו שיש בעיות קשות ביותר. המשנה נזרי או מישהו אחר? הדיונים שאני הייתי בהם שהנושא הזה עלה לדיון היה נזרי. והיה היועץ המשפטי בעצמו. ושוב, יכול להיות שהייתה פה איזושהי הבנה של השאלות שאנחנו שאלנו, הפתרונות שאנחנו ביקשנו, בסופו של דבר שניהם אנשים חכמים וראויים, ואני בטוח שהם רצו לעזור לנו להילחם במגפה, לא הייתה להם שום סיבה למנוע את המלחמה הזאת. חבר הכנסת יזהר שי, שר המדע והטכנולוגיה לשעבר, המון תודה, נעים לשוחח איתך ונמשיך גם בהמשך. תודה רבה. תודה וערב טוב. אז לא, אני לא הבנתי. עורך הדין שמחה רוטמן, בוא נגיד שלום. רגע, אני עמומה מהאמירה עכשיו של יזהר שי, תן לי שנייה לנשום. בעצם, רוטמן, הזמנתי אותך לאולפן לדבר על זה, אנחנו יכולים להיפרד. אפשר לסגור את הבאסטה, שלום, תודה. יזהר שי אומר שהדברים של מנדלבליט, משרד המשפטים, אינם נכונים. חברים, תוציאו את זה עכשיו בדיגיטל, תוציאו את זה ככותרת. לא רק יזהר שי. אמירה שאני לא מאמינה לשמוע, כן? גם רז נזרי אמר את זה בכאן חדשות, תראי מה זה. בקיצור, יש לנו גרסה מתפתחת. רק שאני אעדכן אותך, כי אני יודע שאת עסוקה פה בשידור, אז את לא רואה את הגרסאות שרצות ברשתות החברתיות. אז בואו נתחיל. איך זה התחיל? התחיל בבוקר, יולי אדלשטיין בתוכנית של ישי שנרב. בגלי צהל, אומר, אנחנו ביקשנו כמה וכמה פעמים, באים אליו בטענות, הוא אומר, תקשיבו,
מה אתם רוצים? אנחנו אמרנו, היועץ המשפטי אמר שאי אפשר. תוך כמה דקות יוצאת הודעה שהקראת ממנה. בוא נקריא את המלאה, כי זה חשוב. זה חשוב. בעקבות מספר פרסומים מסולפים, אנו מבהירים כי אין כל אמת בטענה, כאילו היועץ המשפטי לממשלה מנע אי פעם, בדרך כלשהי, התניית כניסה לארץ. תעצרי בשביל לנשום. כן. דבר ראשון, מסולפים. כן. דבר ראשון, מסולפים. אין כל אמת בטענה. אין כל אמת. כאילו הייעוץ המשפטי לממשלה מנע אי פעם. אי פעם. בדרך כלשהי. בדרך כלשהי. התניית כניסה לארץ מחול בהצגת בדיקת קורונה שלילית. עד פה ספרתי ארבעה שקרים. אפשר להמשיך. ארבעה שקרים. הנושא עליו התבקש. כן. לא, כאילו. א', לא היה פרסומים מסולפים. זה פרסום מסולף. אלא אם כן מתכוונים להודעה שלהם. ההודעה שלהם היא פרסום מסולף, אז אולי כן. לא היה פרסום מסולף. משרד המשפטים מנע, נאמר כמה וכמה פעמים בעבר, אז זו הייתה ההודעה הראשונה. ידידנו האהוב, גליקמן, היועץ המשפטי מנפץ את הבלוף, את הספין, זהו, נגמר הסיפור, היועץ המשפטי יודע. אפילו רמז פה לאיזה דמות. רמז פה לאיזה דמות, לא נגיד מי. הנושא עליו התבקש לראשונה רק במהלך שבוע שעבר. אוקיי. ואנו מדגישים כי קיימת דרך משפטית מתאימה להסדיר את הסוגיה, תודה רבה, פתאום, רגע. כן, יש המשך. יש המשך, אבל בסדר, מה שנקרא, את השקר הבנו. אתה יכול להסביר לי מה קרה פה בכלל, כי אני חושב שגם הצופים לא הבינו את הסיפור הזה. צר לנו על הטעיית הציבור באמצעות אמירות לא נכונות. נכון, לזה הדבר שאני מסכים. בכל המשפט של ההודעה, אני מסכים. צר לי על הטעיית הציבור. ציבור בהודעות לא נכון. מה זה צר לי את הציבור? אנחנו נמצאים במצב שבו יש לנו 9,000 חולים בחוץ, המוטציה הבריטית והדרום אפריקאית והבריזאים שולט פה בארץ. מי אחראי על הכניסה של כל החבר'ה לארץ? טוב, אז בואו נעשה סדר. יש אחראי. קוראים לו בנימין נתניהו ראש הממשלה, ויולי אדלשטיין שר הבריאות. אני מצפה שכשהם מקבלים אמירה הזויה שכזו, סליחה, מצד הייעוץ המשפטי לממשלה, אולי גם יזהר שי שהיה פה, גם הוא אחראי, גם הוא שמע את אותה אמירה, הוא צריך להגיד, רבותיי, נחזקים פה בחיי אדם, תמצאו את הדרך, ואם אין דרך, תעשו דרך. אמת. זה מה ש... ולכן אחריות היא עליהם. העובדה שזה נאמר על ידי היועץ המשפטי, לצורך העניין, סליחה שאני משווה, נאמר על ידי היועץ המשפטי לממשלה לשר אמיר אוחנה, בנוגע לסירים בבתי הסוהר, הוא אמר, אני לוקח על זה את האחריות, רוצים תגישו בגץ. זה מה שאני חושב שצריך לעשות, אם זה אני הולך, תקפצו לי. אמת. זה מה שהיה צריך לעשות. זה לא נעשה, אבל... אחרי שאמרנו את זה בצורה תקיפה... רגע, תסרטט לי את הקו, היה יולי אדלשטיין אמר את הדברים, משרד המשפטים הוציא הודעה... שיולי אדלשטיין משקר, ואנחנו יודעים עכשיו שזה לא נכון. א', שמענו את זה עכשיו את השר, לשעבר... יש לי עוד הפתעה בשבילך, חכה, זה עוד לא עשו. שמענו את רז נזרי, אמר ברשת ב' בריאיון. אגב, את הקרחצן כבר הכנסתם? מה זה קרחצן? אז ישי שנר עשה שיחות רקע, והוא אומר... שכשהתברר, כשאומת היועץ המשפטי לממשלה עם ההודעה השקרית שהוא הוציא היום בבוקר, אז הוא אמר, יכול להיות שבאחת הישיבות במלל מישהו עשה קרחצן, אבל אף פעם לא הגיע בקשה רשמית. אז עכשיו תקשיבו, אני... הוא מדבר פה על קבינט הקורונה, לא פחות, ישיבות רשמיות עם פרוטוקולים והכל. האם חוק היסוד קובע שקרחצן צריך לעשות בכתב? קרחצן. זה מה שאני לא יודע. קרחצן זה מושג משפטי, אתה רוצה להגיד? אם קרחצן צריך לעשות בכתב, אז אנחנו בבעיה. כי לא נעשה קרחצן בכתב. לעומת זאת, אם מספיק שהקרחצן יאמר בישיבות פנימיות בפרוטוקול ויצא בדיעבד רטרואקטיבית, אז אולי הקרחצן הוא בסדר. אז מותר או לא מותר? בקיצור, זה מגוחך. יש לנו יועץ משפטי בממשלה שגם עשה את המעשה הלא ראוי בעיניי, להגיד שאסור להטיל חובת בדיקה על ישראלים ששווים מחול. בעיניי זה לא פרשנות משפטית של החוק, אבל בסדר. קורה. טעית בפרשנות של החוק. תקשיב, אנחנו מדברים פה. בשנייה שזה נחשף, הוא התנהג כאחרון הפחדנים, והוציא הודעה שקרית לחלוטין על זה שהוא אומר שכאילו משמיצים אותו. עכשיו זה התגלה, לאט לאט אנחנו נראה את הגרסה המתפתחת, רז נזרי, עשיתי כבר בערוץ הטלגרם שלי סקר, מין, למי אתם מאמינים יותר? ערוץ טלגרם? זהו, למה לא הצטרף באמת? וואלה! לרז אולי נזרי. זה הזמן להגיד לכולי להצטרף אליו. אני חייבת לפתוח, אני חייבת לפתוח. זה הזמן להצטרף. היה סקר, בינתיים אנחנו אוחזים, 74% מאמינים לרז נזרי, 1% מאמין למנדלביט, ואני אדגן, השאר הם צופים סקרנות. אתה ממשיך לספר לי על מה קורה כשאתה יוצא מפה, ואני שואלת לי מה קורה כשאתה נכנס לפה, למה לא מחייבים אותך להיבדק? אז אוקיי. זה שאלה שצריך לשאול את היועץ המשפטי לממשלה, לא את רשות התעופה. תודה. קבע היועץ המשפטי לממשלה שלא ניתן לחייב בבדיקה במדינת ישראל. תודה. אגב, זה לא רק בעיה הזאת, זה בעיה של גם הפיקוח, שבן אדם צריך לצאת לבידוד. אם בן אדם לא אחראי ויוצא מהבידוד, לא צריך לשים שוטר על כל אזרח במדינת ישראל. 21 בדצמבר 2020. בשבוע האחרון. אופר לפלר, דובר רשות שדות התעופה, זה הדובר. הוא אומר את הדברים, משיח לפי תומו, ככה יוצא לו. בשבוע האחרון, רק בשבוע האחרון, ביקשו, רק זה עלה בפעם הראשונה בשבוע האחרון. שמחה, אנחנו מדברים פה על... כל הסיפור לא מעניין. לא מעניין אותי קורונה, לא מעניין אותי בדיקות. לא, זה מה שאני רוצה להגיד לך. לא מעניין אותי אחריות של ראש הממשלה. פשוט לא מעניין אותי. אז מה כן מעניין אותך? היועץ המשפטי לממשלה שלכם שקרן, תחיו עם זה, זה הכל. זה הכל, זה לא מעניין מה הנושא. שמחה. זה אפילו לא מעניין מי השם.
זה אגב, כן מעניין מי לא, השם. לא, זה לא מעניין. זה גם, כי עם האחריות מגיעה, עם הסמכות מגיעה האחריות והכל, המשפט הרי הידוע. עכשיו, אני מסתכל פה בחוץ, אני אומר, היה פגיעה, היה הרבה פגיעות בחיים שכולנו פה, בחופש התנועה שלנו, הרבה חופשים, זכויות יסוד. למה דווקא פתאום בנתב"ג הם נעלמו דום? לא הבנתי. שוב, יש, הפרשנות, אם אתה צריך את הגישה החוקתית לנושא, יש זכות יסוד שמופיעה במדינת ישראל, לא קיימת בהרבה מדינות אחרות, אבל כן מופיעה בחוק יסוד, לכל אזרח ישראלי הזכות להגיע לארץ. יש זכות כניסה לארץ וזכות יציאה מארץ לכל אזרח ישראלי. בסדר גמור, אבל אפשר, בודקים אותי במחס, אני יכול להגיד שלא יבדקו אותי במחס, בגלל שיש לי זכות כניסה לארץ, לא, אז אפשר גם לעשות בדיקה רפואית. אפשר גם להגיד, אתה נשאר פה בהסגר ואתה לא יוצא עד שאתה עושה בדיקה רפואית. הם לא הרשו לעשות את זה. הדבר הזה הוא פרשנות בעייתית של חוק היסוד, אבל אני אומר, מותר לטעות. אין לי בעיה בכלל שזו הפרשנות של היועץ המשפטי לממשלה. אני חושב שהיא שגויה, אני, אם היו שואלים אותי, הייתי נותן הצעה אחרת. זה לא מה שמפריע. הבעיה שלי היא שיועץ המשפטי לממשלה, כשהוא נתפס על חם, מתנהג כמי, באמת, זה לא מכבד, לא מכבד אותנו כאזרחים, זה לא מכבד את היועץ המשפטי לממשלה. אני הייתי רוצה שכשיוצאת הודעת דוברות ממשרד המשפטים, זה לא ייראה כמו צוות התגובות של מפלגה פוליטית, שאולי גם שם אני לא הייתי בטוח שהייתי מקבל כזה. רוטמן, רוטמן, אולי גן שר המשפטים, יקרא אותו לסדר. אה, ברור. כן, אבל תראה, מעבר לזה מה שאתה אמר, משקר וכו' וכו', חיי אדם. חיי אדם פה על הפרק. נכון. זה כל הסיפור הזה. וצריך גם להגיד, לא נגעת בזה, לא מוריד אחריות מהשרים וראש הממשלה. זה לא מוריד אחריות. זה לא יכול להיות שאנחנו נתיישר לפי יועץ שמשחק פה, משחק, ואני אומרת, משחק בחיי אדם. אבל אחרי שאמרנו את זה, אני רוצה לחבר אותך למה שאמרת על גנץ. כן. בסופו של דבר, יש פה מחנה פוליטי שלם, שמסיבות פוליטיות לחלוטין, כל המצאה, מופרכת ככל שתהיה שמגיעה ממחוזות היועץ המשפטי לממשלה, בגלל שאנחנו יודעים לחלק את העולם לטובים ולרעים, רק לא ביבי, רק כן ביבי, מאחר והיועץ המשפטי לממשלה הוא האדמור של קטה רק לא ביבי, כי הרי הוא עשה את המעשה הנאצל מכולם והגיש כתב אישום נגד נתניהו, אז מאחר והוא האדמור, לא משנה מה הוא אומר, הוא צודק, ימציא המצאות, ואז מה היה קורה? נגיד שנתניהו היה פועל כמו שאני רוצה שהיה פועל, והיה זורק את היועץ המשפטי לממשלה מכל המדרגות, היה מנסה להעלות את זה להצעת החלטת ממשלה, גנץ היה אומר, אני מגן על שומרי הסף, איך אתה רומס את הדעה של היועץ המשפטי לממשלה? נניח שהיה מעביר את זה בממשלה, מגיע לכנסת, כל מפלגות האופוזיציה שעכשיו תוקפות אותו, אומרים, איך אתה הולך נגד עמדת היועץ? נניח שהיה צולח את משוכת הכנסת, היו מגישים בגץ, מה בגץ היה אומר לו, איך אתה לא מציית להנחיות של היועץ המשפטי לממשלה? הסופו של דבר, אפשר להאשים אותו, וצריך להאשים אותו, כי כל המערכת הזאת, הפוליטית והמשפטית, התפתחה בתקופתו, אבל מי, יש אנשים שיכולים לבקר אותו על זה. יש אנשים שלא. מי שלא יכול לבקר אותו, זה אנשים שקופצים דום כל פעם שהיועץ המשפטי אומר וכל משהו. וכל התהליך הזה, אגב, כן. וכל שהוא עובר, נגיד, עבר את כל המשוכה הזאת, עדיין, אנחנו נמצאים במצב שבו כמה זמן ניקח... זהו, ולוחות הזמנים. החלטה כזאת, אתה רוצה לקבל מהיום למחר, אתה לא רוצה לנהל עליה הליכים של חודשיים בבית משפט. נגיד, הגל הראשון, איך ניהלו אותו הכי טוב? הייתה ממשלת מעבר. נכון. ונראה לי באמת, זה לא פצרה בכלל. עורך הדין שמחה רוטמן, התנועה למשילות ודמוקרטיה, מה אני אגיד לך? זה עזור. תמיד מגיע פה ומבאס אותנו. תאר פעם. לא, תקשיב. כך גם זה. דובוב, זה חיי אדם. באמת. אני זוכרת... זה משוגע. אתה יודע, אני זוכרת שבועות ששרים מתראיינים ואומרים את המשפט הזה. אה, אתם יודעים שאני שמח אתכם במשפט? כן. הוגשו עכשיו שתי תגובות, אחת עוד לא הספקתי. כן, רגע, אלוביץ', אלוביץ'. זהו. אלוביץ'. הגיעה התגובה של בנימין נתניהו גם, הגיעה עכשיו, תוך כדי שאנחנו מדברים, נשלחה לעיתונאים. התגובה של בנימין נתניהו לכתב האישום, אותה עוד לא הספקתי לקרוא, כי מה לעשות אני מדבר פה. כן. אבל התגובה של אלוביץ' ממש אומרת שיושבים לנו במשרד המשפטים, אנשים עם חוש אומנותי. אומרים, הם תבואו איזה מתווה אומנותי מאוד מאוד יפה, מה שלא יסתדר, כמו צייר טוב ניקו הצידה, ומה שמעניין זה שאלוביץ' אומר, בוואלה היה סיכור עוין, הוא משתמש במילים נורא יפה. לא התקיימו יחסי שוחד עם נתניהו, זה הכותרת. לא, זה הכותרת, נכון, ודאי. מה הוא אומר עם יחסים עוינים או יחסים אוהבים? אבל הוא אומר כך, הוא אומר שהסיקור, הוא אומר, מה אתם רוצים ממני? אני בסך הכל ביקשתי שבכלי התקשורת שאני אחראי עליו, בסופו של דבר, יהיה משהו הגיוני, משהו סביר. איך הוא קורא לזה? הוא אומר כך, בכלי התקשורת בוואלה, היה כך, הסיקור של בנימין נתניהו בוואלה היה מאוד מאוד עוין, הוא היה מאוד מאוד בעייתי, וכל מה שאני עשיתי זה רק ניסיתי להפוך אותו לסביר. אני עשיתי את זה מיוזמתי, עשיתי את זה בלי בכלל לדעת שאני נותן שוחד. מעניין איך אלוביץ' לא ידע שזה שוחד, הרי אף פעם מעולם אף אחד לא הואשם על זה בשוחד, והדברים האלו... טוב.
אני חושב שזה... רגע, חבר'ה, אנחנו חייבים להתקדם, הם מחכים... סיקור אוהד, סיקור עוין, יש סיקור סביר. זה מה פעם ראשונה. טוב, עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך שעשית לנו סדר בדברים, היה מרתק כמו תמיד, תודה, תודה. אנחנו עוברים לעורך הדין רועי להב, שלום. סליחה, עורך הדין רועי כהן, עשי להב. נכון. מה נשמע? ערב טוב, יערה, ערב טוב, יונתן. תגיד, מה? מברוך על ההצטרפות לתנופה. מרוב שאני מזוהה כל כך עם להב, אז זו התואר הראשונה שקוראת לי רועי להב, אבל קוראים לי רועי כהן. רועי כהן, עורך הדין, כן. כן. אפשר תגיד? קודם כל שלום. נו, מה אתה אומר ליועץ המשפטי? לא, לא נסבך אתכם, היועץ המשפטי. מפלגת העצמאים הראשונה, עכשיו... אנשים שנמצאים כרגע בסגר ולא נותנים להם מענה, לא על המלאים שלהם ולא על ההלוואות שלהם ולא על הסחירויות שלהם, והולכים להאריך להם בעוד שבוע את הסגר עם המחדלים שכרגע ציינתם, עם המחדל הזה בנמל התעופה, ובסופו של דבר, מי שמשלם את המחיר זה רק העצמאים והעסקים, ואני קפצתי למים העמוקים של הפוליטיקה כדי לשנות מבפנים, יחד עם אופר שלח, שאני מאמין בו כמי שבאמת הוכיח גם הניגוד, גם היה יו"ר ועדת הקורונה, היו"ר ועדת הביקורת, יודע מה צריך לעשות ביום שאחרי. הובלנו וגיבשנו גם תוכנית הצלה לציבור העצמאים והעסקים, ואני מאוד מקווה... תגיד, אבל עורך דין כהן, תראה, הסקרים לא מחמיאים, בוא נשים את הסקרים בצד. יש מצב שאתם תצטרכו, אתה יודע, השלח נכנס איזשהו... בוא נגיד נמר שחור בינו לבין לפיד, ראיתי גם את הכתבה עליו השבוע, זה לא נראה שזה הולך להיפטר הסיפור הזה. וכנראה שאתם תצטרכו להתאחד, כנראה גם בעתיד לשבת עם לפיד, איך זה הולך לקרות? קודם כל, אני בעד חיבורים. אני בסופו של דבר, אנחנו עובדים, את מוצאת אותי כאן במטה, בסדרת פגישות עם ראשי ארגונים שמגיעים לכאן לתמוך, הארגונים של הצווארון הכחול, אם זה המוניות, מטפחים, מדבירים, כל מי שבעצם קם בבוקר לובש שכפ"ץ, מגיע לכאן כי הוא יודע שבחמש שנים האחרונות נלחמתי עבורם בכנסת ובכל מקום. ראיתם אותי בהפגנות, ראיתם אותי ברחובות, ואני מאמין שבסוף החיבורים יביאו לכך שיהיה כוח במרכז שמאל, שיביא את המנהיגות אחרת, את המנהיגות שרוצה בסך הכל לטפל באזרח, ולא להתעסק בעצמה. יערה ויונתן, אנחנו בתוך שנתיים, ארבע מערכות בחירות, בלי שום היגיון, האזרחים משלמים שוב פעם, אנחנו נצטרך לשלם שוב פעם את היום שבתון הזה. הדבר הזה חייב להיפסק. צריך לבחור באנשים שהולכים לעבוד בשביל האזרחים ולא בשביל עצמם. בזה אני מאמין, לכן אני באמת מתמודד. ואני מאמין שמי שעובד קשה, נבחרתי שלוש פעמים כחבר מועצה, אף אחד לא נתן לי בעיר חולון, אחרי זה הייתי סגן ראש העיר הכי צעיר בארץ, אף אחד לא נתן לי צ'אנס, והצלחתי. גם הפעם אני מאמין שבעבודה קשה, יחד עם חיבורים נכונים, יחד עם אמונה שבאמת צריך להביא מנהיגות אחרת ודרך אחרת, אני מאוד מקווה שנצליח. עורך הדין כהן, אבל אתה יודע, אנחנו כבר שנה בתוך כל, יותר משנה בתוך כל הסיפור הזה של הקורונה, אתה כנשיא לארגון עצמאים, איפה הבניפיט שלך פה בכל הסיפור הזה? איפה הכל שלך? מה אתה קידמת בשנה האחרונה בשביל העצמאים? מה, תאמין לי, אני הראשון שהציעו לו 4,000 שקל ו-400 מיליון שקל, והגענו לתוכנית של למעלה מ-100 מיליארד שקל. כי אמרתי להם שניפגש ברחובות, הובלתי את כל המחאה שהייתה גם בהפגנות, סיכנו אלפי אנשים, הובלנו לתוכנית הפעימה הראשונה, הפעימה השנייה, הפעימה השלישית, וגם התוכנית הכלכלית, נכון, שהיא לא, היא מלאה בחורים, והרבה אנשים נפלו בין הכיסאות, אבל כל הזמן התגרנו את המערכת, התגרנו את הממשלה, תיקנו לגבי עסקים חדשים, תיקנו לגבי עסקים שהפסידו ב-2018 ורצו לפי 2019. כל הזמן, אם אנחנו לא היינו, זה לא היה קורה. תאמין לי שאני הייתי בדיון ב-14/3 ביום שבת, ב-11 בבוקר, דיברו על כולם חוץ מעל העצמאים. תגיד, השולמנים לוקחים לך את הקרדיט? רועי כהן, השולמנים לוקחים לך את הקרדיט? לא, כל אחד עובד במקום שלו, כל אחד עושה לפי האידיאולוגיה שלו. כמה מקום יש לעצמאים, עם כל הכבוד, אני גם עצמאית, ואני בטח, תראה, אני גם עצמאית, ואני לא, שוב, אתה יודע, זה לא שכל העצמאים יצביעו לכם, זה... כמה מקום יש? אני לא אמרתי שכל העצמאים יצביעו. מי שיודע על העבודה הקשה שעשיתי, בחמש שנים האחרונות, בהתנדבות, בכל הכוח, הובלנו שורה של תיקונים, אם זה דמי לידה לעצמאיות, שלא יודע אם זה נוגע עליו, אם זה הנושא של חוק תגמולים מוגדלים לחיילי מילואים, אם זה הרפורמה ברישוי עסקים, שעבדך הנאמן היה זה שניסח את חלק מהסעיפים, אם זה הנושא של מוסר תשלומים, שהמדינה תשלם בזמן, אם זה הורדת עמוד הסניקה ל1%. הישגים יש לי להסביר, עבדתי קשה מאוד בשביל ציבור העצמאים, ואני מאוד מקווה, ואני לא בתחרות עם אף אחד. אוקיי. אני מאחל את המון בהצלחה, ולכל מי שרוצ
רוצה, שיתמודד. אוקיי. אני כרגע שם את כל כוח משקלי כדי לשנות מבפנים. כשאתה רוצה לייצג את העצמאים, שאלה אחרונה, כשאתה אומר אני רוצה לייצג את העצמאים, ואתם אומרים שאתם מפלגת מרכז שמאל, זאת אומרת שלעצמאים שמזהים את עצמם כימין, או שרוצים דווקא תומכים בראש הממשלה, אין מקום אצלכם במפלגה. קודם כל אמרתי, אני בסופו של דבר אמרת איפה יהיו החיבורים. אני מייצג את כלל העצמאים בישראל, שאתה, הבית שלך נשרף ומגיע הקבאי, הוא לא שואל אם אתה ימין או שמאל, הוא בא לטפל בך, הוא בא בצורה כזאת אחרת לעזור לך. ברור, אתה לא שמאל. אני לא שואל את ציבור העצמאים, אני לא שואל את העצמאים אם הוא ימין או שמאל, או אם הוא מרכז, או אם הוא ערבי, או אם הוא דרוזי. שלח היה הסמן השמאלי ביותר במפלגת יש עתיד, אבל בסדר, הדברים שלך ברורים, אמרת אותם, עורך דין רועי כהן, נשיא לה ומתמודד במפלגת תנופה. בהצלחה, תודה. תודה רבה, תודה לכם, תודה. פרסומות, חברים, לאחריהם נדרוש בשלומו של הרב לאו. כן, כן. יהיה איתנו בטלפון, כן, פרסומות. נעבור עכשיו לדרוש בשלומו של הרב ישראל מאיר לאו, שלום, שלום. שלום וברכה יערה, שלום לכל המאזינים, לכל הצופים. נו, תרגיע אותנו. מה? תרגיע אותנו. להרגיע אתכם. שתהיו רגועים מתחילה ועד סוף, אני ברוך השם קיבלתי את זה בצורה קלה מאוד, גם רעייתי, קיבלנו את זה לאחר שאני כבר עברתי שני חיסונים. וזה היה באמת מפתיע, הרבנית קיבלה חיסון אחד בינתיים, כנראה שכבר לא תקבל את השני, ואומרים שמישהו ידביק אותנו, לך תדע מי ומתי ואיך ואיפה, אין לי מושג. כן, אז אתה חש בטוב, אתה מרגיש בסדר? אני חש בטוב, אני רק חש מבודד, ואני לא טיפוס של להישאר בבית. אתה רגיל לי לקבל אנשים, כן. אולי דווקא החיסון השני זה מה שעזר למניעת תופעות. בלי ללחוץ יד ובלי להחליף מילים. הטלפון עובד אצלי אמנם נונסטופ, אבל זה חד סטרי כזה. תגיד, למה אתה אומר... רגע, שנייה, בוא. מה אתה אומר לאזרחי מדינת ישראל? איזה מסר אתה רוצה להעביר להם? מסר מאוד פשוט. תקשיבו להוראות, תצייתו להנחיות, אל תהיו חכמים מדי ואל תהיו גיבורים יותר מדי. אתם פשוט לא רק פוגעים בעצמכם, אתם פוגעים במשפחות שלכם, ועוד יותר פוגעים בכלל כולו. מכיוון שההדבקה הזאת היא בלתי נראית, כי כל האויב הזה זה אויב סמוי. סמוי מן העין, אתה לא יודע מאיפה הוא מתקיף, אתה לא יודע לאן הוא מגיע, ואתה לא רואה את הסיום שלו עדיין, וזה אויב מאוד קשה. ישבנו לפני 30 שנה בימים האלה, גם כן עם מסכות. נכון. מסכות תוצרת גרמניה, נא לא לשכוח. מסכות נגד גזים מתוצרת גרמניה. והרגשנו מאוד מאוד גרוע, אבל ידענו מי האויב, הוא יושב בבגדד, קוראים לו סדאם חוסיין, והאמריקאים יטפלו בו, וישראל שרק לא תעיז להתערב, כיוון שאנחנו יכולנו גם כן להתערב מהר מאוד, כמו עם הקור הבגדדי. כן. אבל ידענו לפחות מי, מה, מאיפה, מתי, פה לא יודעים שום דבר. זה בא במפתיע, זה תוקף במפתיע, וכל הניסיונות לאתר אותו הועלו בתוהו, אבל החיסונים האלה, כנראה שזה בעזרת השם, הגיע לאיזה הישג שאפשר לעצור ולבלום את המכה הזאת, ולראות כבר ראשית האור בקצה המנהרה. כן. וננצח הרב בעזרת השם. בעזרת השם ננצח, ובאמת מדינת ישראל עושה פה היסטוריה. נכון. נחכה למה שנקרא שתי בדיקות שליליות, נכון? לחכות, אבל קודם כל לשים מסכות, לא להתבייש. ולהתפלל, לא לשכוח כבוד הרב, להתפלל בשבילך. לשאת תפילה. לשאת תפילה. כל הזמן. כן, כל הזמן. ואז תראה, כשאנחנו מברכים לבורא רפואות, אנחנו זוכים לנורא תהילות, כן. לעושה חדשות, בעל המלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. כל בוקר אומרים את זה, צריך לכוון לכל מילה, ככה זה עובד. הרב ישראל מאיר לאו, המון תודה שהיית איתנו, ובריאות אני לכולם. אני מאחל אמן לכל בית ישראל. תודה. תודה, תודה. דוד ירבלי מצטרף אלינו, שלום. שלום, שלום. ראש המרכז הבינלאומי לדיפלומטיה ציבורית ולהסברה ישראלית. אתה מגיש עתירה לנציבות שירות המדינה, ספר לנו. פונה לנציב שירות המדינה,
לנוכח התנהגות מאוד תמוהה ובלתי מקובלת של שגריר ישראל בגרמניה, מר ג'רי סחרוף, שבמענה לביקורת סופר לגיטימית, אפשר להסכים, לא להסכים, אבל בתחומי הלגיטימיות שמפנה כלפיו העיתונאי אלדד בק, שהייתי קורא לו מיינסטרים ציוני, אומר, כותב בטוויטר שלו, השגריר, את הדברים הבאים. אלדד בק מזמן הפך להיות פעיל פוליטי נלעג ושולי ללא אמינות, בוודאי לא עיתונאי. דבריו מראים שמתמחה בידיעות מפוברקות ומגמתיות בהתאם להשקפותיו הקיצוניות. עכשיו, יש פה שתי בעיות. כן. קודם כל, שהוא עולב בבן אדם אחר, ואני כמי ששירת לא פעם בשירות המדינה, אומר לך, ואני גם מצטט, מפנה לסעיפים במכתב שלי לנציב, אסור לעובד מדינה לעלוב בוודאי שלא על רקע תפקידו, באף אחד ברשתות החברתיות, שחור על גבי לבן בקוד האתי של עובדי המדינה. אני לא מדבר על התקשיר, אני מדבר על הקוד האתי. התקשיר גם כולו זועק נגד מעורבות פוליטית, אבל אני לא נכנס לסעיף מסוים, אני מדבר פה על עניינים של נראות ושל אתיקה. ובנוסף לזה, מביע פה השגריר גם בעצם שיפוטיות פוליטית. אפשר לחשוב שהעמדות של אלדד בית הן קיצוניות, והן לא קיצוניות. אני אומר אלדד. גם אם כן, אבל הדברים האלה... וגם אם כן, מי שמחה, עם כל הכבוד לך, כבוד השגריר, לבוא ולשפוט עיתונאי בציוץ שלך בטוויטר, וזה מה שאת אומר, השקפותיו הקיצוניות, בגלל מה? עוד פעם, זה לא משנה בגלל מה, אבל טוב שהצופים שלנו ידעו, כי אלדד בק ביקר את היעדר המעש של השגריר, שהזמין לאירוע בגרמניה את לא פחות ולא יותר, אנחנו מכירים את ההתבטאויות שלה עוד לפני כן, מיקה אלמוג, נכדדו של שמעון פרס, כן. זכרו לברכה, שבאירוע רשמי שהשגרירות נוטלת בו חלק, השתלחה בראש ממשלת ישראל במילים קשות מאוד לעיניהם, של אומות העולם המשתומם. רגע, אז פעם צריך להגיד... ששגריר נכנס באנשי תקשורת? אני לא ראיתי מקרה חמור כזה, אבל איך אומרים, הגיע הזמן ואנף איזה אנף. כי אנחנו היום, לדעתי, בסדר יום במדינת ישראל, של כבוד גדול לפקידות, שגם עושה את מלאכתה נאמנה, וגם השגרירים, וגם על השגריר סחרוף אפשר להגיד דברים טובים כן. לאורך הקריירה שלו. Mm-hmm. אני לא אעשה פה השחרה, כי אני לא אוהב שעושים את זה הפוך, כפי שהוא עשה לאלדד בק. Mm-hmm. אבל לא ייתכן שכפי שיועץ משפטי לממשלה מתערב בהחלטות פוליטיות, כפי שקידות מתערבת בהחלטות פוליטיות, כפי, ואני אגיד גם משהו שאולי לא כולם יבוא, אבל העיקרון חשוב פה, כפי שרבנים שהם רבני ערים לא צריכים להתערב בעניינים פוליטיים כי הם עובדי מדינה, אותו דבר שגרירים לא צריכים להביע את עמדתם הפוליטית כאשר מדובר במשהו שלא מתאים להם. עכשיו, כן. יותר מזה, אני לא מדבר... צריך להגיד, עובד לי... מדינה, עובד מדינה, בוא נגיד, אני לא יודעת מה שר החוץ, לא יודעת אם פניתם אליו, אבל אני מניחה שלא התייחס להם. חשוב לציין דווקא, כן. אני לא נכנס לעניין המשפטי בין אלדד בק ומרי סחרוב, אבל במסגרת תהליך המשפטי ידוע לי וגם גילוי נאות, אני עמית מקצועי ומרשה לעצמי לקרוא גם מאוד מיודד עם אלדד בק מזה שנים אחורה. צריך להגיד, רגע, משפט, אלדד בק מתראיין פה מדי פעם, הוא שליח ישראל היום לאירופה, ואנחנו משוחחים איתו מדי פעם. כן, אז למען הגילוי הנאות, שרים קצת מניפים, אבל זה באמת לא קשור. תארו לכם שאני הייתי מוזמן, אם בכלל היו מזמינים אותי בכהונה של אחד כמו גבי אשכנזי, הייתי מוזמן לאירוע בגרמניה, הוא מספר שם בדיחות מעל הבמה, לא מילים בוטות כמו הגברת מיקה אלמוג, הייתי מספר כמה נלעג בעיניי בני גנץ או רון חולדאי, או כמה יאיר לפיד מצייץ מהאמבטיה, ורק הייתי צוחק עליו. קודם כל, האם את חושבת שהשגריר לא היה מתערב? ודאי שהיה מתערב, אולי אפילו היה עוזב את המקום. ובוודאי ובוודאי שאם עיתונאי היה מבקר את השגריר, אני עוד לא ראיתי שגריר מימין מבקר עיתונאי מהשמאל. התופעה הזאת היא תמיד חד סטרית. אולי כן כמעט שגרירים מימין. יכול להיות, אני רוצה לומר שבדרך... אני חושבת שדני דיין היה... דני היה חונסול שלי. לצערי הוא הצטרף עכשיו למפלגת הפרקליטות, אבל זאת זכותו, מאוד מאכזב. נציב שירות המדינה, התייחסות הייתה כלשהי? אני קיבלתי אישור שהמכתב התקבל. קיבלת סטמפה עם תאריך. כן, ידוע לי שבעצם השיבו את פניו ריקם של אלדד בק, ולכן זה... תגיד, היה דין ודברים ביניהם, דרישה להתנצלות, בקשה להתנצלות, משהו ש... יש ביניהם הליך משפטי, ואני בכוונה לא נכנס לעניין המשפטי ולמרכיב של הוצאת הדיבה לכאורה שיש כאן, כי זה באמת עניין שלהם. אני מדבר על העניין העקרוני, עובד מדינה, לא צריך לעלוב באף אחד, לא בעיתונאי ולא באזרח פשוט, בחשבון הטוויטר שלו, זה בקוד האתי. קל וחומר לא להתבטא באופן פוליטי, במטרות של הקוד האתי של שירות המדינה, עקרון הממלכתיות והפוליטיות מופיע ראשון. אבל אתה יודע, זה... מעניין מה השר אומר על הדבר הזה. מוצג שסתום הקטע שאתה אומר, זה לא לעלוב,
אתה יודע, טוויטר זה בסופו של דבר, זה לא הטוויטר הרשמי של שגרירות גרמניה, זה הטוויטר הרשמי שלו, יכול להגיד מה הוא רוצה שם. אתה יודע, אני אספר לך מזווית אישית. אני, כדי להיות, לשוב ולעסוק בעניינים ציבוריים ופוליטיים, לקחתי הפוגה משירות המדינה, הייתי עד לאחרונה יועצו המקצועי של השר אוחנה. וכאיש פוליטי בעברי, כל התקופה הזאת של חודשים רבים רבים, לא השמעתי ציוץ אחד, לא של ביקורת ולא של אי נחת. ותמיד בימין שומרים על הכללים, וטוב שכך, בשמאל, הדברים, הדברים ברורים, הדברים ברורים. דוד ירמלין, נכבד את הכללים. ראש המרכז הבינלאומי לדיפלומטיה ציבורית ולהסברה ישראלית, נראיין אותך גם בנושאים האלה שאתה עוסק בהם בהמשך. תודה שהגעת אלינו לאולפן. אנחנו רוצים לפסקת פרסומות קצרה, נדבר אחר כך דרום תל אביב, נתעדכן מה קורה עם פעילי דרום תל אביב, פרסומות וחוזרים. טוב, אנחנו רוצים עכשיו לקפוץ לדרום תל אביב. שלום לדורון אברהמי, החזית לשחרור דרום תל אביב, מובילי המאבק להחזרת המסתננים לארצם. שלום. שלום וברכה. דורון, מה קורה? ספר לנו. טוב, אני אספר בקצרה. עברנו חודש ארוך של איזשהו רטיפה של משטרת ישראל שמצאה כמה פרטים קטנים שיכולה לרוץ עם זה ולהגיש כתבי אישום ולטרטר אותן. בסך הכל הכללי, כל הרעיון של כל הריצה המטורפת אחרינו זה בעצם להשתיק אותנו ולהוריד את הלהבות של המאבק הזה. בתכלס, אין פה שום דבר. לא, בוא נדבר ענייני, אבל יש לכם סעיפים שם של השחטת פני מקרקעין, מה עוד היה שם? התקהלות מחוץ לביתה של נשיאת העליון? לא, בסדר. זה היה הכביש, נכון? זה היה הגרפיטי, הגרפיטי. לא, לא, לא שאני מצדיקה את זה, אבל בוא ניתן את המידע לצופים, דורון, שיבינו. אין בעיה, הגרפיטי לכאורה מבוצע על ידי ועל ידי שפי, ובעצם רשום שם לך מסתנן. לקחנו את זה מהלך הזה המפורסם, שכולם כותבים לך ביבי, הוספנו לזה במקום לך נתניהו, לך מסתנן. כן. ומכאן נוצרו לנו כתבי אישום, כי בעצם, כאילו, שאתה רושם על מסתנן, לך, זה בעצם גזענות, זה בעצם, כאילו, זה בעצם לא משהו טוב, זה כבר הופך להיות משהו פוליטי. אתם צריכים להבין, ברגע שאנחנו מראים את הנקודות האלה שחושפות אותם, אנחנו עושים כמעט אותו דבר, רק במקום לרשום לך נתניהו, אנחנו רושמים לך מסתנן. אני רוצה להקריא, שנייה דובוב, אנחנו מיד איתך. אני רוצה להקריא דברים שכתבה שפי פז. יום אחד זה עלול לקרות לכל אחד מכם, ולא משנה מי ולמה, יום אחד אולי תלחדו ברשת של המערכת, ורק אז תבינו כמה היא מניפולטיבית ושקרית, כמה לא מקשיבים לכם, כמה קל לאבט את המעשים שלכם, כמה קל לסלף את המילים שלכם, כמה קל להשחיר אתכם, וכמה קל לגזול מכם את החופש, תתפללו שלא. מסכים עם כל מילה, דורון? מדויק לחלוטין. שפי, הבנתי שהערר שלה נדחה, נכון? היא במעצר בית עדיין. נכון. וואו. היא לא במעצר בית, היא במעצר אדם. אה. זה אומר שלכל מקום שהיא הולכת אליו, היא חייבת מלווה. וואו, 33 ימים. כן. נכון, נכון. עכשיו, הרעיון הוא שבסוף, בסוף בסוף, כולם בשקט בשקט על זה. כאילו, זה בסדר גמור. אתם צריכים להבין, במשך התקופה הזאת, לקחו לנו את הטלפונים, נכנסו לנו הביתה עם צווי שופט, לקחו לי את המחשבים, לקחו לי את הטלפונים, ניסו וואו. לפרוץ אותם, בלי הסכמת שופט. החוקרת רשמה בפרוטוקול שניסו לפרוץ לי את הטלפון. למזלי יש לי מכשיר של אפל, אי אפשר לפרוץ אותו. אבל הם מנסים בכל דרך להביא אותנו לכתבי אישום והפללות. דורון. להגיד לנו שאנחנו מסוכנים, והמאבק שלנו אלים, זה שקר וכזב. דורון, יש לי שאלה. ומעבר לזה, אתם צריכים להבין דורון, רגע, תשלים וכן. תשלים, דורון, שגם המשטרה, ולדעתי, זה רק לדעתי, מערכת המשפט נותנת פה יד אחת, ועובדת יפה מאוד בתיאום עם משטרת ישראל. דורון, כן. יש לי שאלה, גם אתה וגם שפי, עד כדי כך מסוכנים הציבור הרבה יותר מהפליטים או המסתננים בדרום תל אביב, אלא המשטרה צריכה להתעסק בעצם בכם ולא בהם? שמע הגיוני? שמע, כשאני נכנסתי למאבק הזה, כבר המשטרה סימנה אותי מראש והכריזה עליי כאיש מסוכן,
אתה נראה ככה, בהחלט, מה, דורון, אני... א', זה בסדר, תשמע, כאילו, עם עבר צבאי מפואר, וכל מיני דברים שעשיתי למען המדינה, אז הכל בסדר גמור. אני לא אומר שלא, אבל בין זה לבין להפוך אותך מסוכן, לשלול לך את הנשק, להיכנס אליך הביתה, באיזשהו שלב גם נכנסו אליי הביתה והרביצו לאשתי כדי לקחת אותי לחקירות. אתם צריכים להבין, אתם צריכים להבין, מה שאנחנו עוברים פה הוא נעלם מעיני התקשורת, ובעצם אף אחד בעת לא יודע מה קורה פה. לקחת טלפונים, לקחת טלפונים ולנסות לפרוץ לנו אותם, וזה לא קורה רק אצל העוזרים של ראש הממשלה, זה קורה גם אצלנו. או אצל ראש הממשלה עצמו, זה הנקודה, שאנחנו מגיעים לאזרח הפשוט. דורון, מאשימים אתכם גם... תקשיבי, אני... לא, חשוב לי, אבל רגע, חשוב לי, שנייה, תשלים, אבל חשוב לי להבין. מאשימים אתכם גם באיזשהו אקט של אלימות, זה חשוב לדעת. מה זה? אקט של אלימות, מאשימים אתכם? לא. מאשימים אותנו בכל מיני שיחות וואטסאפ שהם ראו שמה, שהם מדברים על... אולי נזרוק להם נעצים לאופניים, או נעצים שהם לא יוכלו להסתובב בדשא. כל מיני דברים קטנים כאלה, אבל בתכלס... אבל לא מאשימים אתכם שהקטם מישהו, שזרקתם משהו על מישהו? מה פתאום? אנחנו לא, תקשיבי, אנחנו כולנו, אני ושפי, בעצם שמנחים את המאבק הזה, מובילים את המאבק הזה, לא משתמשים באלימות, לא קוראים לאלימות, ולא, מעולם לא עשינו את זה, וזה לא יקרה. כן. יונתן. טוב, אני חושב, נשמע, דורון, זה נשמע לי סופר מוזר שהמשטרה מעדיפה להתעסק דווקא איתכם ולא עם הפליטים או המסתננים או כל אחד איך שקורה להם שם. האם אפשר... הכי מרגיז אותי בנושא הזה, שזה נושא בחירות מאוד מאוד קריטי, שצריך לעלות עם כל מצע של מפלגות הימין, ואף אחד, חוץ מסמוטריץ' והילד שקד, אף אחד לא מדבר על זה. אף אחד מהימין לא הגיע לכם לשם חוץ מהם? מי זה? אף אחד בכלל מהפוליטיקאים חוץ מבצלאל סמוטריץ' בעת שקד לא הגיע לכם? סמוטריץ' קיבל ממני צלצול טלפון אחרי הכניסה שנכנסו אליי הביתה עם צווי שופט, התקשרתי אליו ואמרתי לו, תקשיב, אתה פשוט לא מבין מה עושים לנו פה, והוא אמר לי, שים מים לקפה, שעה וחצי אני אצלך, וכך היה. האיש היחידי שבא ומבקר, כאילו ביקר אותנו בתקופה הרעה הזאת. טוב, אז עכשיו המשפט... הסיפור הזה של דרום תל אביב, הוא לא רק של דרום תל אביב, זה קורה בפתח תקווה, זה קורה באלת, זה קורה בפרטז קאץ, זה קורה בעוד ערים אחרות בארץ, כולם שותקים. היחידים שמנהלים את המאבק הזה, זה רק שפי פז, דורון אברהמי. ואני רוצה לשאול... ועוד פעילים, צריך להגיד. ואני רוצה לשאול את כל חברי הכנסת, למה אתם שותקים? למה אתם לא מטפלים בתפוח אדמה הלוהט הזה? דווקא במערכת בחירות, אתם רבים מי שמאל, מי ימין? אותי זה לא מעניין מי שמאל, מי ימין. אותי מעניין שתעשו, ואתם שותקים, וזה אוי ואבוי לכם. דורון, אז עכשיו המשפט התנהל, זה יכול לקחת גם, זה יכול לקחת שנתיים, שלוש, אולי קצת פחות, אולי קצת יותר, אבל זה לא משהו שקרוב להסתיים, נכון? לא, זה לא... אופה. הסתיים כזה מהר, במיוחד שיש לו, שזה האיחוד האירופי. טוב, דורון, אנחנו קצת מאבדים אותך, אז נגיד לך תודה, דורון אברהמי, החזית לשחרור דרום תל אביב, אני חושבת שהדברים החשובים נאמרו, ממובילי המאבק להחזרת המסתננים לארץ. הנה, חזר אלינו, כן, לסיום. חשוב מאוד שהנושא הזה יעלה לסדר היום, אסור להזניח אותו, מה שקורה פה, זה קורה בעוד ערים, וזה אוי ואבוי לנו, ואנחנו חייבים שזה כל הזמן ידברו עליו, והגיע הזמן להוצאת המסתננים מכאן ולשלוח אותם הביתה. נמשיך לעקוב, דורון, תודה. נמשיך לעקוב. בבקשה. אולי עכשיו יחד עם השלום עם סודן, אולי אפשר להחזיר באמת את האנשים שם. אני רוצה להגיד, קודם כל, בעניין הזה שפוליטיקאים לא מתמקדים בנושא, אין מצעים וכולי, אני לגמרי עם דורון, זה שערוריה. כי עניין המסתננים לא נמצא, הוא אמר דרום תל אביב, ערד, נתניה וכולי, אנחנו זוכרים אגב, אישה שנפגעה באורך קשה מאוד ממסתנן שהכרת בשוק בנתניה, אולימפיה,
שהלכנו והפגענו... כל מרכז העיר בפתח תקווה מפוצץ. נכון. אז צריך להגיד, זה בעיה עכשיו שאנחנו רואים בערים מסוימות, זה בדרך כלל בשכונות החלשות, אבל זה פצצה מתקתקת בכל מדינת ישראל. אנחנו מדברים פה על אנשים שגנבו גבול, לא על אנשים שנכנסו בדרכים... וגם לא פליטים של זכויות אדם. כן. ואני רוצה עוד דבר להגיד, העניין הזה שאנחנו כל פעם מדברים על תיקי ראש הממשלה והפרקליטות והמשטרה, וכל פעם אומרים לנו, למה אתם כל פעם מדברים על זה? זה הנושא, זה. האנשים הפשוטים שפשוט הזכויות שלהם נשללות על ידי מערכת דורסנית, ואנחנו כמובן נמשיך לעקוב. מה שאני רואה פה באמת, שאני מסתכל על המשטרה, שעם כל הכבוד והערכה, יש כל כך הרבה אתגרים, הרבה יותר משמעותיים בתוך דרום תל אביב, מערכה פשיעה, מסוכנות הציבור, מאשר שפי פז, שפי ודורון, שני באמת מלאכים שיושבים ונותנים את הכל שלהם בשביל כולם. ואת רואה זהו, זה כבר כל החיים שלהם המאבק. ולהיכנס הביתה ולקחת טלפונים, באמת, זה דברים שמחבלים, לא של אזרחים שלנו. עורך הדין יונתן דובוב, אנחנו חייבים לסיים את התוכנית. מחר פריימריז בבית היהודי, דיברנו על זה. יהיה מעניין, יום שלישי, כן. ישפיע מאוד, כמו שאמרנו, על הבחירות. תודה לכם שצפיתם, ואנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00.